מאה שנים עברו מפתיחתה של מלחמת העולם הראשונה, המלחמה שסרטטה את הגבולות במזרח התיכון כפי שהוא מוכר לנו כיום. 100 שנים, ומעולם המזרח התיכון לא נראה מבולגן כל כך. אז איך ייראה אזורנו בעשורים הקרובים? האם נעלה על רכבת בכדי לעשות קניות או לנגב חומוס בביירות או דמשק? האם משוררי האסלאם יבואו לשיר בירושלים? כנראה שאי אפשר לחזות. ומי בעל העניין התורן? ארצות הברית? אירופה? סין? שוחחתי עם ראש שב"כ לשעבר, ראש המטה לביטחון לאומי לשעבר, וראש המשרד לעניינים אסטרטגיים כיום. מהם הכוחות העיקריים שמניעים היום לדעתך את המזרח התיכון? אין ספק שתנועות סוניות קיצוניות תתפוסנה מקום יותר רחב במרכז הבמה, על בסיס ההצלחות שאנחנו יכולים לראות היום בעיראק ובסוריה. המאבק בין הסונים לבין השיעים יימשך במלוא עוזו, אנחנו רואים אותו היום בעיקר בעיראק, אנחנו רואים אותו גם בלבנון, אבל הוא יימשך משום שזה סכסוך היסטורי ששני הצדדים בו משחקים משחק סכום אפס, לא מוכנים לוותר לשום דבר לצד השני. איראן תמשיך להיות מדינה מובילה במזרח התיכון, תנסה להשיג נשק גרעיני, תנסה להיות מדינה שהיא לא רק מובילה במזרח התיכון, אלא קובעת במזרח התיכון בזכות הנשק הגרעיני שלה. המשמעות של הדבר הזה שסביב מדינת ישראל, בין מרקש במערב לבנגלדש במזרח, אנחנו נראה עולם סוער מאוד. איך זה ייגמר ותוך כמה זמן זה ייגמר, אין תשובה לשאלה הזאת. צריך להבין שהשלום כפי שהוא נראה בעינינו בבחינת גר זאב עם כבש, לא קיים בין שום שתי מדינות ערביות, ולכן צריך להיות אופטימיסט חסר תקנה ולא מחובר למציאות לחשוב שזה יהיה בין מדינת ישראל לבין המדינות השכנות לנו. ודאי אתה מכיר את הסיפור על גן החיות התנ"כי, שמישהו בא לבקר והוא בא והוא רואה כבש בכלוב של הזאב, והוא אומר אני צריך לבדוק את זה עוד פעם. הוא מגיע אחרי שבוע ויש כבש בכלוב של הזאב. הוא לא מהסס, הוא נכנס למנהל הגן ואומר לו, תשמע, הצלחתם פה להגשים את חלום הנביאים וגר זאב עם כבש? אומר לו מנהל גן החיות, נכון, הצלחנו להגשים את זה, כל יום אנחנו שמים כבש חדש. ראשית, השינוי האסטרטגי הכי גדול במזרח התיכון התחיל באביב הערבי, שנכשל כישלון חרוץ, ומה שהוא בעצם הביא איתו זה מהפכה אסלאמית, שאנחנו רואים אותה בימים אלה בעיראק ובסוריה, והיא תמשיך הלאה. כלומר, ירדן עומדת בפני שינויים, וייתכן וגם כל מדינות המפרץ. ומאחר ואנחנו בשיאו של תהליך, קשה מאוד לנבוט, אבל הייתי אומר שדמוקרטיות לא יכולנו במזרח התיכון. למעשה אנחנו כישראל הולכים להישאר לבד במשחק מבחינת המערב? אנחנו בישראל, אם לא נדע להשכיל ולהבין שיש לנו היום אינטרסים משותפים חזקים, שבעבר בכלל לא היו קיימים אינטרסים כאלה עם מדינות המפרץ ובמיוחד עם סעודיה, שכולן נמצאות תחת האיום האיראני בדיוק כמונו, ולנצל את מפת האינטרסים החדשה הזו כמנוף של הזדמנויות למדינת ישראל, אנחנו עלולים למצוא את עצמנו הרבה פחות מעניינים את העולם מאשר היום, והרבה יותר בודדים כאן. ואני דואג מאוד מהעתיד הזה. האביב הערבי נועד לכישלון מתחילתו? אני חושב שאנחנו מלכתחילה אמרנו שהדבר הזה הוא לא אביב ערבי ולא יהיה פה שום אביב ערבי בתנאים האלה. האם הוא נועד לכישלון בטווח הארוך? זו שאלה טובה ומעניינת, ואני לא יודע להגיד את התשובה כיום, כי יש כל מיני זרמים שנאבקים אחד נגד השני, ונכון לעכשיו באמת קשה לומר שהאביב הערבי הוא זה הדומיננטי שביניהם. זה שמביא איתו דמוקרטיה ורווחה ושגשוג ומביא את המערב למזרח. זה לא נראה כרגע. מה שנראה כרגע הרבה יותר דומיננטי זה עוצמת הרגשות שמאפיינת את הקרב הזה. זה הדבר המעניין פה. כלומר, בעצם מתנהל פה קרב לחיים ולמוות בין תפיסות עולם שונות ובין קבוצות שונות. כאשר האחת מחסלת את השנייה, הורגת את השנייה, ליטרלי, מילולית. זה לא עניין של דימוי של מאבק לחיים ולמוות. זהו מאבק לחיים ולמוות.
לעתים תכופות במאבקים כאלה לקיצונים יש יתרון, שהם פחות מתלבטים בכל מה שקשור להפעלת הכוח, ולעתים קרובות הם גם יותר מאורגנים ויותר זריזים אגב, בתגובה להתפתחות של מצבים שונים. לכן, נכון לעכשיו, לא הייתי מציע להקל ראש בגורמים הקיצוניים האלה. מה גם שאחת ההתפתחויות המרכזיות שקרתה במקביל, ללא קשר דווקא למזרח התיכון, ויש סבירות לא מבוטלת שהיא תימשך לאורך זמן, זה שהמערב מאוד מאוד מרוסן בכל מה שקשור לנכונותו להפעיל כוח כדי להשפיע על התוצאה של הקרב שמתרחש פה במזרח התיכון. לסיכום, זאב כנראה לא יגור עם כבש, פריחת האביב עוד רחוקה, ומהחומוס בדמשק לא נטעם בדורנו. נראה שלדעת מומחים, האימפריה של הנביא מוחמד ברימה שוב את ראשה.